בדף יותר אנחנו עוזים. תניא ביי ברדר רבא ברו אשר לא ידע מלמד שצריך לידע. מה הפירוש? הוא תעני לב, הוא אמר לה בקידוש יהוד. אני מדבר איתו, יהוד הדבר מאותו שונה אותו בקידוש יהוד. הוא צריך לידע, מה הכוונה לידע? אדם שמקדש את ביתו לא צריך לידע אותה. על מה? אז כאן מה הכוונה? צריך את ה... להגיד לבת, לא צריך את הסכמה שלה, כי היא קטנה, קטנה, הסכמה שקטנה זה לא נקרא הסכמה, הוא צריך לייעד אותה. הוא תעלה לה, הוא למד... היא חייבת להבין? מה? היא חייבת להבין מה קורה? אני לא יודע. אני לא יודע אם צריך להבין, היא קטנה, היא קטנה. אני לא יודע... למדנו את התוספות, הזכרנו את התוספות. התוספות אומר בעל כוחה, היא לא מסכימה. התוספות אומר שהיא לא מסכימה. התוספות אומר ש... בלי הסכמתה, אבל צריך היה לה, הנה התוספות אומר כאן, תראה את התוספות בדף. אבל אני חושב שמה שאומר, היא מבינה או לא מבינה, אבל חייבת להגיד בכלל מה קורה. התוספות אומר זה ככה. בסך הכל קטנה, מה יש לה, איזה שכל יש לה? זה לא שצריך לעשות מרצונה, אלא שצריך להודיע שלשם קידושים מיעדה. אז השאלה, אתה שואל אם היא צריכה להבין מה שהוא אומר לה? לכאורה, אם לא מבינה, זה כאילו זה לא כלום. לכאורה צריך להיות... זה כבר סברה, אני לא יכול להגיד לך, אני יכול רק להגיד מסברה מה הכוונה. הסברה, כשהוא צריך לעשות איתה קידושין, אז היא צריכה לפחות כאילו לדעת, או הייתי אולי מספיק. קטן, אין ברדה, היא גם לא... לכן אני לא מבין אם מה ההסכמה שלנו יכולה לעשות כאן. הכוונה, אני חושב שצריך להגיד לה, מידה, אבל פה כתוב מלשון דעת, אין יודע לה מדעת, מדעת דידה, אז זה צריך להיות דעת, מתוס צריך להודיע לה, אז יכולה צריך להסכם, צריך הסכם, צריך שתבין מה שהוא אומר לה. היא צריכה להבין שהיא מקודשת, לכאורה. ככה אני חושב לכאורה, אני לא יכול להגיד לך בוודאות, כך נראה לי. אני יכול רק לבדוק את זה מה שאחרים לא יודעו. אני יכול לומר, הסורה אומרת, אם צריך להודיע לה, אז היא צריכה להבין מה שהוא אמר לה. אף הפי שלא שואלים אותה, היא יכולה להגיד, אני לא רוצה אותך, אבל היא אומרת, את תינוקת, את קטנה, את תתבגרי ותביני שאני הבעל מצוין בשבילך. אבל אני צריכה לדעת לכאורה שהיא מקודשת, שהיא מקודשת לו. המקדש נשאר האב, והקידושין אומר... כתב הרבו, וצריך לומר לה כן בפני עדים, צריך להגיד לה בפני עדים.
ועל כוחה שבת צריך להודיע שמידה. יש פה מחלוקת. האמת היא שצריך להבין איך יכול להיות הסכמה של הבת. מה השאלה? לא הבנתי. שהיא קטנה, שהסכמה של... למה זה מועיל? אז זה גזרת הכתוב שפה צריך הסכמה שלה, של הקטנה הזו. זו הבעיה קצת. התוספות יותר הגיוני מצד אחד, מצד שני צריך להבין מה זה מדעתה. הלשון מתאים לרש"י. רש"י לומד מדעתה, משהו, בוא נראה את הרש"י יותר ככה. תסתכל רש"י. אלא מדע פשיטא דן יוד אלא בגדול, שצריך לידע, תנא ותנא ותיתם להם נפשי. אז... כאן כתוב ככה, אין יוד אלא פרוטה של... לא הייתה מדי צריך לידע רבי יוסי בר יהודאי, דאמר המאות הראשונות שקיבל עליו לקידושים ניתנו בין יהודה לפרוטה שעליה, לפי רכי דעת האבא בתחילה, ואם אינו מודיע שתקבל עליה, אתה רואה את הלשון של רש"י, אינו מודיע שתקבל עליה אין כאן קידושים. אז מה שאומר רש"י, שהיא מקבלת את עצמה, היא מקדשת לו. וזה קשה להבין בסברה, מה מועיל כאן מה שהיא מקבלת עליה. מה זה מועיל מה שהיא מקבלת עליה? היא קטנה. יותר מסתבר מה שתוספות אומר, או לשון משמע כמו רש"י. למה יותר מסתבר מה שתוספות? מה? כי דעת קטנה, היא לא נקראת דעת. טוב, בוא אני קצת ניכנס לסוגיה פה. עד כאן היה לנו מובן, אבל הבעיה הזאת, עם הדעת של הקטנה, אני כבר לא יודע איך לתרגם אותה. אני לא מבין את התוספות, לא מבין את רש"י. תוספות אומר צריך להגיד לה, למה צריך להגיד לה? מקטנה היא, נו, מה שלמעלה זה 12. רש"י אומר, מה הגבול מלמעלה? 12 זה גבול... היא גדולה, לא, פה מדומה קטנה, קטנה כזאת צריכה להגיד קטנה שהיא מבינה. מאיזה גיל? מגיל שהיא מכר מקח, מגיל שש. משש? אולי לא שש, לא מבינה בזה להתחתן, אבל אולי משבע, שמונה, שהיא יודעת שיש נישואים כבר בעולם. אני אמרתי לך שהשכנה שלי התחתנה בגיל 9. אני לא יודע מה היה החתונה שלה, זה כבר לא סיפרה לנו, היינו ילדים קטנים שהיא סיפרה לזה, אני מדבר על סיפור שלפני 70 שנה, יותר מ-70 שנה שהיא סיפרה לי את זה. היא אמרה לי שהיא התחתנה בגיל 9. זה מי זה? השכנה שלנו, באיפה שגרתי, לפני שהיא סיפרה לי את זה כשהייתי ילד קטן. אז זאת אומרת, זה סיפור שלפני 150 שנה אולי. 150 שנה? שהיא התחתנה בגיל 9. באירופה? לא באירופה, במשעד, בפרס. פרס? אז פה יש דברים עמוקים, אנחנו נעשה צריך לראות את ההמשך. קידוש יהוד, אני מדבר שיהוד. בוא נראה את נתניה הבאי, בוא נראה הבא, הוא דידה דידה. אז רש"י לומד, דידה דידה הכוונה שהיא עושה את הקידושים באמת. כיוון שקידושים, ככה לרש"י אומר דעתה, אבל אנחנו במצרים גם אפילו נותנים לקידושים ניתנו, שאני יחד אמר לך בני ידע, שצריך לעשות ייעוד. אז רש"י כנראה לומד בשני המקומות, שזה גם דעתה. אם אינו מודיע שתקבל עליה, אין כאן קידוש. רש"י כנראה ככה זה, ותוספות אומר שצריך רק לומר לה.
לומר לה, בזה נעשה קידושים. הסברה של רש"י יותר הגיונית. כשתוספות אמר, זה חידוש גדול. להגיד לה, בשביל מה? להגיד לה כדי שאז יעשה הקידושים. אף פי שהדעה שלה לא כלום. הרי אנחנו רואים שדעת קטנה לא נקראתה. מה זה עוזר? טוב. בוא נראה את ה... נתחיל ללמוד את הגמרא הזאת. נתני אביי ברידא בבר, אשר לא ידע מלמד שצריך לידע. כן, מהפסוק עצמו אתה רואה שצריך יהוד. אם לא ידע זה לא עוזר, אבל יהוד. מה זה יהוד? כשהבנו, החלטה של קידושין. השאלה החלטה קידושין לכאורה, עם מי עושים את ההחלטה של הקידושין? אז זה מה שהגמרא באה להגיד לנו, שמלשון ידע באה לומר לנו שההחלטה צריכה להיות איתה. תוספות אומר, מה זה איתה? להודיע לה שהיא נשואה, שהיא מקודשת. מה שהיא אומר, צריך את הסכמתה. שתקבל עליה, אין כאן קידושין. אם אינו מודיע שתקבל עליה, מזה, מדייקים את המילים האלה, שתקבל עליה, היא צריכה להסכים. תקבל עליה, זה נקרא שיש כאן הסכמה. אז לפי רש"י, אם לא מסכימה, זהו? מבטלים כל עסק? מה? לפי רש"י, אם לא מסכימה, אז מה, זהו? אז אם היא לא מסכימה, אז היא לא מקודשת. הוא לא יכול לקדש אותה בלי הסכמתה. זה גם הגיוני. מי אמר בעל כרחה? זה תוספות שבעל כרחה? מי אמר בעל כרחה אפשר? זה תוספות אמר? שושק בעל כרחה. תוספות. תוספות אומר בעל כרחה. יש בזה היגיון מסוים ככה, זאת אומרת, כשאבא מקדש אותה, אז אנחנו אומרים שדעתו של האבא היא דעתה של הילדה. היא מסומכת על אבא. פה שאין אבא, אבא רק מכר אותה, אבא לא קידש אותה. אז כאן התורה רצתה הסכמתה שלה, לפחות את הסכמתה שלה, למרות שזו הסכמה של קטנה, לא כלום. אבל כשאבא אומר לה, אפשר להבין את זה טוב. אבא אומר לה, תדעי לך, זה הבעל שלך, היא סומכת על האבא. אז היא מקבלת את זה. פה שהאדון בא ומכתיב לה, אז צריך הסכמה שלה. זה הגיוני קצת. אף על פי שהדעה שלה לא נחשבת דעה, אבל היא לא טיפשה לגמרי, היא בכל זאת יש לה משמעות. לכן התורה רצתה שיתחשבו בה. ככה אני הייתי מסביר את רש"י. תוספות אומר, אין לה דעת בין כך, כי הדעת שלה כלום, עד שהיא גדולה, לא מתחשבים בדעת שלה, אז רק דין שהיא צריכה לדעת שהתחתנה. זה הכוונה. וצריך רק להודיע לה לעשות את החתונה עכשיו. ההודעה עושה את החתונה. אז לא חייבת להבין דברים אחרים, לא משנה. מה? מה? לא חייבת להבין דברים אחרים, רק דבר אחד, שזה חתונה. שאת אשתי, או את אשתו של בני. ולכאורה צריך לזה לפני עדים, כי זה קידושים חדשים. שום דבר לא נותן לילדה, נותן לאבא הכל. אבא כבר קיבל אז את הרבה כקניין. ילדה לא מקבלת שום דבר, לא טבעת ולא שום דבר. לא טבעת ולא אבא, אבא לא מקבל כלום עכשיו. אבא קיבל כסף שהיא מכר אותה לשפחה. למה היא בריאה זאת אומרת? אבא מקבל כל איזה שטר שכתוב שהוא מכר את... לא. כי שום דבר לא כתוב. לא צריך להיות כתוב, כי... קיבל כסף. קיבל כסף. אז... זאת התוספות תבין, אמרתי לך, שהדעה שלה לא שווה כלום, אז לכן תוספות צריך להסביר שזה רק דין מיוחד, שהוא צריך להודיע לה שהחתונה תחול. ואז הוא מוכר לה כסף שהיא חייבת לו. בזה שהוא אומר לה, את מי יועדת לי, אז הוא מחל עליך, הרי מדברים פה במזרח שיש עוד פרוטה. בהמשך אתה תראה שיש, כאילו, הוא מקדש אותה בחוב שהיא חייבת לו. היא צריכה לעבוד בשש שנים מלאות, כן?
רוב הדברים שעדיין ישיעו פרוטה, בהמשך בגמרא נראה כאן את העניין הזה, איפה הכסף קידושין כאן. האם משהו, מה שיש כאן מכילת החוב, היא צריכה לעבוד. הוא אומר לה, תשתי, אז היא מפסיקה להיות שפחה, אז היא כבר לא צריכה לעבוד. אז יש כאן כאילו נותנת לו כסף. את השומי של העבודה היא נותנת לו, זאת אומרת, היא מקבלת את זה, זאת אומרת, היא נותנת לו מכילה, אז כאילו קיבלה את זה. זאת אומרת, הוא מוכל לה, היא מקבלת מכילה ממנו, זאת אומרת, הפוך, זאת אומרת, אם הסבלה על העבודה, אז כאילו נתן לה, זאת אומרת, אני צריך כך להגיד, טעיתי בלשון. זאת אומרת, הוא מוכל לה את העבודה, אז כאילו קיבלה את הכסף. אז השאלה כאן מכילה, מילבה, בוא ניכנס קצת לסוגיה, יש כאן כמה דברים שצריכים להבהרה. אבל לכל פנים, רש"י אומר שהיא עושה את הקידושים לכאורה, ותוספות אומרים שזה מעל כוחה. הוא עושה את הקידושים בכלל. אבל היהוד רק נועד להודיע לה, שנהיה קידושין עכשיו. תוספות זה מובן, רש"י זה לא מובן. אבל, אבל קצת קשה להבין גם את התוספות. מה זה עוזר, למה צריך להודיע לה? הרי הדעה שלה לא נחשבת כלום, אז מה? אלא כדי שזה יחול. כי אז הוא מוכל לה לעבודה. מפשטות בקטנה אין דעת, זהו. אז היא מסכימה, לא מסכימה, אלא תוספות... כן, אז למה צריך להודיע לה? להודיע לה, הכוונה, הוא מוכל לה יתרת החוב שהיא צריכה לעבוד לו, ואז היא כאילו קיבלה את זה. נראה את המשך, תכף יתבהר לנו יותר. חוב רגע, מי חייב למי? היא חייבת לעבוד. ברגע שהוא עושה אותה לאשתו, אז היא פתורה מלעבוד יותר, היא מחלה על החובה של העבודה שלו. מה שחייבת לעבוד לו. היא קטע כבר אשתו, היא כבר מחלה על החובה. אז כאילו נתן לה את יתרת העבודה שלה, הוא נתן לה את זה בתור כסף קידושי לכאורה. זה נראה בגמרא אם צריך להיות ככה או לא. בגמרא יש לנו בהמשך כל הדברים הללו. כדאי שאני... אתה לא ראית את הגמרא קודם עוד, אז... צריך לראות קודם את הגמרא. הדברים יתבהרו יותר כשאנחנו נמשיך הלאה. בכל פנים, לפי רש"י עושים קידושין בייעוד. הקידושין נגמרים כשהוא עושה איתה את העסק. בהתחלה חשבנו שזה רק לרעיון נגמר רבי יוסף בר יהודה, שהרי קידושין לא היו בהתחלה קידושין, כי הכסף היה צריך להתחדש כעת קידושין. אבל אפילו אתם לקידושין ניתנו שזה כן קידושין כבר, אבל צריך לגמור את הקידושין. זה רק התחלת קידושין, הרי זה לא קידושין גמורים, כי אפשר לבטל את זה, אם היא גם, לא, אם היא בטלת מאליהם, אם עובדת שש שנים ויוצאת אחרות ולא ייעד אותה. שאני אחד אמר אחמוני יעדה. אפילו אם יש לך קידושין, צריך גם כן בכל זאת יעדה. לגמור את זה, כי זה רק התחלה. עכשיו... מאיר רבי יוסף בר יהודה, הנה, כעת תמיד זה מה שדיברנו כאן, שהמכילה על החור כאילו קיבלה כסף קידושין. אם אתה אומר שזה מכילה על החור, צריך שיהיה כאן שווה פרוטה. אם החור לא שווה פרוטה, אני כבר בא לקדש לה, אבל צריך כאילו לתת לה את היתרת העבודה שחייבת לו. זה רבי יוסף בר יהודה. רבי יוסף בר יהודה כאן, בואו נראה את הסוגיה. מה המחלוקת? בוא נראה. מהי רבי יוסף בר יהודה? מה זה מתנתו של רבי יוסף בר יהודה? תניא, יעדה ויעודה צריך שיהיה שיעוד ביום כדי בדיעה. כי צריך שיהיה שיעוד של פרוטה. וזה היא מקבלת, כאילו קיבלה כסף שמשהו פה מחל עליה, לא מחל עליה, הכוונה מה שהיא נפטרת מהעבודה של פרוטה, שהיא חייבת לעבוד פרוטה עוד. כדי בנייה, מכאן אמר רבי יוסי בר יהודה, האם יש יהוד ביום כדי לעשות עם השווה פרוטה מקודשת? ואם לאו אינה מקודשת, למה? על מקס 400 הראשונות, למה בקידושין ניתנו? אנחנו בר יצחק אמר, לא, אפילו אתם אלה קידושין ניתנו, שאני אחד אמר קרא ועבדה, שצריך להיות שיעור של פדיון. למה? כי לכאורה זה הכסף קידושין. תראה את הרש"י, ואין ידה אלא מקום דיעה, שהיא באה לידה בסוף שש, צריך שיהיה שיעוד ביום, שהיא תבוא לחשבון גירעונה, יצא לה גירעון של פרוטה.
מאות הגראשונות לב, בקידושים יתנו דעי קיבלה, אבל מנת תהיה דעי קיבלה, אבל אם תהיה את קידושי יהיו נטועים באב, אז מה, למה צריך את הכסף קידושים? הרי כסף קידושים אני אתן לב כשהוא קנה אותה. למה צריך כאן קנייה מיוחדת? אלא, זאת אומרת, צריך להיות גם, אז מה אנחנו אמרנו? צריך להיות גם אף פעם שנבנו לקידושים. כדי לגמור את הקידושים צריך שיהיה כאן עוד פעם שווי של קידושים. למה? אף אגב דלק ישות, למה היא הקימה דבר בתוך שש תתייעד דיאר, למה זה יהודי מפריע, משל בחירה, ואת אומרת לא, צריך שיהיה כאן. אף פעם שנכורה ניתנו לקידושים, יש חידוש גדול, שצריך להיות עוד פעם שהיא תקבל משהו. מה היא מקבלת? את המחילת העבודה שלה, מה ש... זהו. זה הגמרת כאן, עכשיו ההמשך היא מתחיל להיות עמוק יותר. רגע, אבל סיכום רגע, סיכום במה ש... הסיכום פה שני דברים יש לנו כאן. צריך דעתה, וצריך שתיתן לו משהו לפי רבי יוסי בר יהודה. תיתן לתת לה משהו? היא צריכה לתת לו משהו... היא צריכה? כדי ש... לא, זאת אומרת, הכוונה אז שנקרא שהיא קיבלה. הכוונה ככה, אם להפוך, זאת אומרת... נתנה לאדם חשוב שזה... לא, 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 סליחה, הלשון שלי לא מוטעת מתן, מתן, חוזר וחוזר לי. הוא צריך לתת לה משהו, מה הוא נותן לה? את המחילה של העבודה של, של פרוטה. וזה שהוא מוכן לה על פרוטה של העבודה, הוא כאילו נתן לה כסף קידושי. זה מה שרבי יוסף בר יהודה לומד. רבי יוסף בר יהודה לומד שני דברים צריך. תפסתי, זה הרצון שלו, רוצה להעיד את השאלה. אבל אוקיי, זאת אומרת, למעשה אז הוא ויתר כאן משהו. ויתר? במה הוא ויתר? על עבודה שלו. עבודה? זה כאילו נתן. הכל מרצון שלו, זה לא... לא, אנחנו, בואו, בואו, טוב. לכאורה, בואו נתחיל ככה. כשאבא מחתן אותה, אז הוא מקבל כסף קידושים והקידושים נגמרים. כשכאן הוא מוכר אותה, הוא מוכר אותה למציאות חדשה, שתלויה ועומדת באדון. אם האדון ירצה להתחתן איתה, זו שאלה, שאלה מה, מה אבא הסכים? אבא הסכים רק לשפחה ואחר כך קידושין זה אין קשר לאבא, או שאנחנו אומרים שאבא כאילו התחיל את הקידושין. זה כאן השאלה. איך רבי יוסף, מה רבי יוסף יהודה למד? אם רבי יוסף יהודה למד שאבא בכלל לא שייך לקידושין, זה רק הוא מכר אותה לאמה והקידושין זה כולו שייך לאדון. אז צריך קידושים חדשים, כמו הסכמה שלה, וגם צריך להיות ויתור על, על, על כמות של פרוטה שיתקבל משהו. אז כאילו הקידושים מתחילים אז. אם אני אומר כסף ראשון לקידושים, אז התחיל כבר אצל אבא. ואבא נתן כבר את הסכמה לקידושים. אז כבר כאילו אבא עשה את הקידושים. אז אני אומר, נכון שאפשר להגיד שם. מה נפקמינה מי עשה קידושים? זה קידושים, בסדר, זה. נפקמינה הוא שאם אפשר אחר כך למכור אותה, אחרי יהוד. כי אם... אם זה... אם אבא עשה, אז הוא לא יכול למכור. אם הוא לא אבא, אז האדון עשה את הקידושים, לא אבא. זה העיקר יוצא כאן. עכשיו בואו נראה קצת את ההמשך, מה שכאן יוצא כאן דבר מעניין מאוד. הסוגיה כאן, פה כבר הדברים הרבה יותר עמוקים. אמר רב הרב נחמן, אומר אדם לביתו קטנה, צי וקבלי קדושייך. צי וקבלי קדושייך מדרמס ומגדל. זאת אומרת, הוא נותן לכוח לעשות קידושים. זה חידוש גדול מאוד. הרי שליח, היא לא יכולה להיות שליח של האבא, היא קטנה. קטנה, ציר, קיבלי, כאילו... זה דברים עמוקים מאוד יש כאן. לך, לך, מה זה קיבלי? מה שזה... לך התקבלי קידושים. רגע, רגע, היא מקבלת משהו. היא מקבלת, וזה כאילו... אז יש שאלתי קודם, אין קניין בכלל לקטנה. זהו, אז השאלה כאן, מה קרה? זה הנושא כאן שצריך להבין, זה מה שאני אומר כאן. זה דברים עמוקים מאוד. ראשית כאן אני צריך לקרוא את התוספות. כדי להבין את השאלה כאן, כי פשטו אותה הכוונה, אם לא דיברה התוספות, איך צריך ללמוד? הכל נעשה דרכה של התוספות. השאלה היא מי דיבר? רגע, לפני התוספות, תתרגם לי את המילים.
כדי שנבין את העומק של הסוגיה, אומר אדם לביתו קטנה, ציקה בי קידושייך. הוא דיבר עם האבא או לא דיבר עם האבא, עם הבעל? דיבר עם הבעל או לא דיבר עם הבעל? לפי הלשון של הגמרא, מה אתה לומד בגמרא? הוא דיבר עם הבעל או לא דיבר? אמר אדם לביתו, לביתו אמר. ואיתו, עם הבעל, מה הוא דיבר? דיבר עם הבעל או לא דיבר עם הבעל? לא, לא רואים פה. זהו, מה שאני רוצה לומר. זה חשוב לי מאוד, ההדגשה הזאת, היא חשובה לי מאוד, המילה הזאת. איפה הבעל כאן, בתמונה? אין בתמונה בכלל. נו, שכי, היא מקבלת קידושים מאבא. זה תמוה מאוד, כי איך היא יכולה לקבל קידושים? מה? היא קטנה. נכון, זה מה שאני... היא לא יכולה להיות שלך של האבא, האבא עושה את הקידושים. אז זה מה שכאן הסוגיה, לכן אמרתי לך, זה הסוגיה עמוקה. קודם אפשר להבין טוב, עכשיו מתחיל להיות הבעיה כאן. כאן העומק. תחילת דברי משמע דמי שלא דיברה במקדש. איך זה יכול להיות? כי הלשון של הגמרא הוא לא דיבר עם מקדש. זה השאלה כאן. אנחנו צריכים להבין את התוספות. יש כאן קידושים... עכשיו בוא תראה. הרי הריטבו, אז זהו, פה מתחיל הבעיה, איך ללמוד את הגמרא. מה היה הסוגיה? יש פה עריכות רבה. הריטב"א אומר, צי קבלי קידושים בשבילי, לא בתור שליחות, כי אין שליחות לקטנה, אלא בדין זכייה, היא תזכה בקידושים לאביה. ומה יראה שאמר תחילה למקדש, שכל זמן שייתן מנה, למי שיזכה בשבילו תתקדש ביתו לו. ואחר כך אמר, מחשפים בגמרא אריכות רבה שלא כתובה, וזה הבעיה כאן. אחרי שאלתי אותך איך למדת את הגמרא. בגמרא לא דיברו עם אבא כלום. מה היה כאן? אז לא דיברו עם אבא כלום. השאלה לא יכול להיות. יש בעיה, היא לא יכולה לזכות בכסף הקידושים, ממילא לא מקודשת, אין לה יד. איך היא יכולה לקנות את עצמה לבעלה? אבא לא יכול לתת לה את הזכות לקדש את עצמה. זה אוקיי, משה, זה כאן העומק של הסוגיה, אמרתי לך, עד כאן הסוגיה שלמדנו, אנחנו יכולים להבין את זה בצורה די רגילה. פה אנחנו צריכים להתעמק עד הסוף, ואתה רואה כמה קונוסים נשברו בסוגיה הזאת. הרבה קונסים נשברו בסוגיה הזאת, איך להבין אותה. ננסה להבין את זה. מתוסות משהו אמר לבעל. תקרא את התוסות, תבין שתוסות יבין ככה, שאמר לבעל. בוא נגיד, תקרא את התוסות. מה גמרא? אומר אדם לביתו קטנה, תימא, מה אתה להשמין? מה החידוש? פשיטה, למה לא תתקדש? אפילו היא אומרת אלמנה לפלוני, כל שכן אם אומר לביתו. וחיתה אם בלא שחברות שהוא לא דיבר, לא מקדש. אז מה תוספות בהתחלה הוא מהאיבין, שאמר לא מקדש. אחר כך תוספות רוצה להגיד שלא דיבר לא מקדש. איך אפשר לקדש? יש
יש שם הדלה וכמר לו ולא לכמר לה, אלא אחי מוכרח. הקטנה יש לה יד לקבל קידושין. מזה שהבת יכולה לקדש את עצמה, אז הוא לומד חידוש גדול שפה הבן יכול לתת את הקידוש לבת, וכאילו הוא עשה את זה, אני לא מבין את זה. אם טוב, איך מתקדשת? הרי אין לו שחייה. בדעת אחרת מקנה אותה. אז תוספות אומר לכאורה, מה תוספות למד? שלומדים מקידושי ייעוד, כמו שהיא יכולה לעשות קידושי ייעוד, אז אבא יכול לתת לה זכות לעשות את קידושין לעצמה. לא שהוא אמר לו לתת. כמו שאבא שמכר את הביתו לאמה, אחר כך עושים איתה את הקידושין, משם הוא רוצה ללמוד שהתורה נותנת זכות לאבא להעביר את הזכות של הקידושין לבת. ככה כנראה אתה עושה טבעי. זה ממש, מה עם לשון? מה זה עם לשון? אומר אבא ואבא. אומר אדם לאמר אדם לביתו קטנה. לביתו ולא לבעל. לא לבעל, לביתו, הוא לא דיבר עם הבעל. לכאורה תוספות למד שלא דיבר עם הבעל בכלל. ואפשר להעביר את הזכות, מזה אני כמו שאתה רואה, שאם הוא מכר אותה, ואנחנו מבקים כסף קידושין, לא לקידושין, זאת אומרת כסף של הקניין, לא לקידושין היה, אז זאת אומרת, התורה אמרה שאבא יכול להעביר את הזכות לבת להתקדש, כי היא קם בקדושי יהוד. אז מזה אתה רואה שאבא יכול להעביר את זכות קידושין לבת. זה חידוש עצום. זאת אומרת שאבא יכול להעביר את הזכות שלו, לתת לבת להחליט את הקידושין. אם היא תקבל את הכסף קידושין, כאילו היא קיבל את זה, וזה מספיק. זה מה שתוספות למד. תוספות למד, לכאורה, ממש כמו שאתה רואה, שהתורה נתנה לאבא זכות למכור אותה לאמה, ואז היא תקדש את עצמה, אז גם בלי אמה, נותן לה זכות להתקדש את עצמה. זה מה שתוספות למד כפשוטו, ככה אני רואה מה תוספות, שזה גם כפשוט בגמרא, ולא כמו כל הראשונים שאומרים שדברים באבא. כתוב, אין לה יד להתקדש, לקנות עצמה לבעלה. כתוב, ביתי נתתי לאיש. איך התורה מסרה את הכוח בזכות לאב? איך יכול להעביר את זה? שליחות לא יכול להיות, כי הוא לא יכול להיות שליח. אז זה מה שיצא כאן, שיש חידוש גדול, הריטב"א אומר, איך דם, הנה הקטנה מקבלת קידושין לבת בתורת שליחות, אין שליחות. אם בשום יד, אין יד לקטנה. אם כמו שהוא אמר לאבא, תזור, תן לה ותיתן, אז מה החידוש? אלא מה, אפילו היא צריך לשמיד את זה, אף פי שלא דיבר מתחילה עם המקדש, כן, כיוון שמה נוצרים בקידושים, שכנתו הייתה, כל מי שיתן כסף בידה תהיה מקודשת לו, אז כאילו הוא אומר לה, לאדון, לא דיבר עם האדון, עם הבעל. זאת אומרת, רוצה לומר ככה, מה שאבא מסכים אחר כך לבעל, זה כאילו הסכים בתחלה. לכן אני רוצה להגיד את זה רק בכסף, אפשר להגיד את זה ולא בשטר, כי אין לה יד. הריטב"א אומר שדיבר איתה, עם הבעל. למה אין לי יד? אין לי יד לקטנה, אין לה כוח קניינים, אז אין לה יד. תלוי, יש לה יד לגט. אז אנחנו אומרים, לגבי דת אחר, יש... לומדים, אני טועה ש... אז אפשר לומר... מדעים בגיל 9 כבר, זהו, זה... רגע, תשאיר.
אומר אדם להוציא קבלי קידושי כסף. השאלה הגדולה כאן אם הוא דיבר עם אבא או לא. אז יש אומרים שזה כאילו עם הבעל, זאת אומרת אם אבא דיבר עם הבעל או לא. אז יש אומרים שמטוסות משהו שלא דיבר עם הבעל בכלל. עצם הדבר שנתן את הזכות להתקדש, אז כאילו, אבל זה לא דומה. שם כשאבא מכר אותה, זה היה כבר דיבור עם אבא. היה דיבור עם אבא שאם היא תרצה להתקדש, לא, הוא ירצה לקדש אותה, זה יחול. הפה לא היה שום דיבור עם אבא, אז אם הבעל... אז איך זה יכול להיות? קראת הראשון של מה שכאן הריתמו. אפילו, אף על פי שלא דיבר מתחילה עם המקדש, כיוון שאמר לה, צי וקבלי קידושים, סגי, מה זה? כוונתו הייתה שכל מי שייתן כסף בידה תהיה מקודשת לו, זה לומדים מיעוט. אם כן, לא, שמקוד אותי בסוף, שהרצון שלו מועיל אחר כך. לשיטת הרמב"ן. הוא לא דיבר עם הבעל. הוא לא דיבר עם הבעל. מה זה עניין? קטנה, ברדת, ברדת. אם אני לא טועה, נכון? שנדרים ילדה מתשע כבר זה נדר. לא. ב-11. שנה לפני הגדול. זה 11, גם קטנה, לפי... לא משנה, טוב, זה שני דברים, אנחנו פה... זה לא... עזוב את השאלה הזאת, אנחנו פה מדברים בשאלה, דיברו עם אבא או לא דיברו עם אבא? עם הבעל, דיברו עם הבעל או לא דיברו עם הבעל? זה העיקר הסוגיה כאן. עיקר הסוגיה עכשיו פה, מה שאני לומד מקידוש יהוד, אם אדם אומר לביתו, לביתו, בלשון של הגמרא כתוב שאמר לביתו ולא דיבר עם הבעל, כלום. לכן זה פלא קצת, איך אפשר להוסיף בו שהוא דיבר גם עם הבעל קודם. חסר בגמרא, קטע שלם. אם אתה אומר שהוא דיבר עם הבעל, אמר תן את הכסף לביתי, אז מה החידוש? אלא מכריח שכאילו לא דיבר עם הבעל בכלל. זה מה שכאן העומק של הסוגיה, זה מה שאמרתי, שהסוגיה הזאת היא תהיה הבעיה האמיתית שלנו, להבין את מה הולך כאן. קודם, כל מה שלמדנו קודם היה דברים פשוטים יותר, שאפשר להבין אותם. פה אנחנו צריכים הרבה להתעמק. מה פתאום אפשר להעביר לבת זכות להתקדש? אז זה מה שאומר, זה כאילו ההסכמה שלו בזה שאומר לבת, נחשבת כשהיא מתקבל כסף מהאדון והוא ירצה אותה, אז השאלה מי עשה את הקידושין? הבת עשה את הקידושין או ההסכמה של האבא אחר כך? עוד פעם, אפילו לפי הריטבון, נגיד. אני קורא לו את הריטבון הפעם, תשמע טוב את הלשון. אף הפי שלא דיבר מתחילה עם המקדש, כיוון שאמר רצוי קבלי קידושין, מה חיסה גי? שכוונתו הייתה שכל מי שייתן את הכסף בידת אם קדשת לו, וכל זאת, אם זה בסוף רוצה לייעד, השמיני כאילו אמר צריך קבלי קדושי, כלומר, כאילו אמר לו, כאילו אמר לו שתן לכסף בידה תתקדש לך, לפי זה דווקא, אבל איפה פה, שם יש דיבור עם הבעל, בגלל שהיא קנה אותה כשפרה, אבל פה אין שום דיבור עם הבעל. צריך לראות איך שמין את זה מיהוד, נעים ליהוד מחיים, אומרים לזה שאבו מקדש. אבל חזון איש מתקשה כאן. איך אפשר ללמוד את זה? לפי הראשונים המקדש נשאר אב, מקדשים מחמתו ולא מחמת הבת, ולא מטעם שליחות אלא מטעם הנאה שיש לו לעם מזה וזה. היא לא מקדשת עצמה, ו... רב מקדש אותה, מטעם בנה של השר רצונו. אבל הוא לא דיבר איתו. כאילו זה חוץ, מחוץ מהסגריים, זה... לא הבנתי מה שאתה אומר. סיכום העניין, הוא אומר, מה הכוונה? מקדש נשאר אבא, היא לא יכולה לקדש את עצמה.
השאלה, כשהוא נתן לסות לקדש, היא לא יכולה להעביר לו את הסות שלו. זה, אז אתה רוצה לומר ככה, שכולם מסכימים שהוא לא יכול להעביר לו את הסות שלו. לכאורה, איך שאני למדתי בגמרא, מה שנראה בגמרא במבט ראשון, רק לא הבנתי את זה. במבט ראשון נראה שאבא יכול להעביר את הסות שלו לבת. כמו שביוד זה אומר לבת, שהיא הבת מסכימה לקידושין, אז אבא יכול כאילו להעביר, למדנו מלכות יהוד, שאבא יכול להעביר לה את הכוח קידושין שלו. זה הלשון של הגמרא. באים כולם ושואלים איך זה יכול להיות, אין כאן שליחות, לא יכול להיות. שחייה, הוא לא דיבר עם הקדש בכלל, מה היה כאן? אז הם רוצים להגיד כאן, כיוון שזה זכות לאבא, אז כאילו, אבא הרי זוכה בכסף, זכות לאבא, יש, אז ממילא, אז הם רוצים להגיד בכסף, יש כסף, יש זכות. אז כאילו אבא זכים לאדם, אז כאילו אבא, יש לנו כלל שזכים לאדם שלא מפניו, אז כאילו דיברתי איתו, כאילו זכיתי לו, אז פה שאבא זוכה מהכסף שהיא קיבלה, אז כאילו דיברו עם האבא. זה מה שאנחנו רוצים להגיד כאן. בדין זוכי לאודו, שכאילו דיברו עם האבא. הבעל שנותן לבת, כאילו דיברו עם האבא. בזה שהוא אמר לציור קדשי, אז אדם... כאילו אמר לבעל, שתן כסף בידה, תתקדש לך. מה זה, דיברו או כאילו דיברו? לא דיברו, הוא לא דיבר איתה, כי אם דיברו איתה בחידוש. אם דיבר עם הבעל, הוא אמר לו, תן לה כסף, זה של תוסות. אפילו אם אמר לו, תזרק את זה לים, זה עם קידושין, זה לא פה. בכל שכן. החזון איש מתקשה פה מאוד, אני מבין טוב, הסוגיה הזאת היא עמוקה מאוד בשבילנו. הבאת לך כאן. יש כאן שתי שאלות, הרי קטנה לא יכולה לזכות, אז זה תוספות עונה על השאלה הזאת שדת אחרת מקנה כן זוכה. אז יש פה בעיה אמיתית, הבת זכתה לעצמה את הכסף קידושין ולא האבא, רק האבא מקבל את זה ממנה. ועוד דבר, איך יכולה לקנות את עצמה? אין לה כוח לקנות את עצמה. שי יקבלי קידושייך. על איזה קידושים מדברים? לכאורה בכל אופן, גם שטר. לא כתוב פה כסף דווקא. בלשון של הגמרא לא כתוב כלום, כתוב רק קידושייך. זה כל איזה שטר, זה שטר. גם שטר לכאורה, זה מחלוקת כאן עם שטר. יש מי שאומר רק בלעננה של הכסף כנראה, זה זכות לאבא. היא בעצמה אינה לא זוכה כסף, גם לא מתקדשת, אלא אבא זוכה את הכסף, ואז הוא מקדש, וזה שהוא מקנה אותה למקדש בכוח שנתנה לו תורה. אין שליחות לקטן וקטנה. כאילו אמר האב, כל המקדש ביתי מקודשת לא כאילו נתן לי. כאילו זה כאילו אומר לבעל. למי נקשיב בדברים הללו? שאם אומר אדם אם לא יתרצה גם בירושייך, אפילו עם כסף יהוד. ואיקה למימר, רק בכסף, לא בשטר. מי שלמה כסף לא גרם מכלב. על שטר איך לא לקבל את השטר? כאן יש ענה לאבא. אז הוא רוצה להגיד שיש הבדל בין שטר לכסף. כסף יש ענה לאבא, אז זה כמו שחייה, אבל שטר לא כלום. הוא צריך לתת לה את הזכות להתקדש. למה שטר לא... אין לה ענה מזה, מה יש לה? כסף שנקבל לה זה זכות. כאילו דיבר איתו, זכין לאדם שלו בפניו, אז כאילו דיבר איתו. אבל משטר שאין כזה שום זכות, רק זה, רק קידושי, אז איך זה מתקדש, איך זה תחת תופס? או... יש מי שרוצה לטעון, זה עצמו הנער, שהבת קיבלה קידוש, היא שחיתן את הבת.
אומר הר"ן מפורש, כאן אין ערב, כבר הוא לא אמר רגע הבא, לא אמר לו פה, מה אומר? זה אינו מתנה עם אדם ידוע. הוא לא אמר לו, הוא לא דיבר עם הבעל, הר"ן מפורש, הוא לא דיבר עם הבעל, אלא מה? היינו טעם ודמד, משום דאב אלי כתנאם לפלוני שיקבלם לי, אחי נאב בת, היא מקבלת קידושים זוכה לאביה. ודאי לא זוכה לאחרים, אלא היא זוכה לעצמו, ואב ממילא זוכה, כיוון שזה כסף שלו. מה שהיא זכתה לעצמה, זה נהיה שלו, אז הוא כאן זיכה לו את הכסף, אז כאילו דיברו איתו. היה לו כאן זכות. אני רוצה להגיד שדבר עם קדש. אנחנו למדנו בתוספות מפורש שלא דיבר עם קדש. כמו הר"ן. והר"ן רוצה לומר זה מזכות, ולכן זה זכות בכסף בעיקר. כי הבעל, אבא נהנה, משטר לא מקבל כלום, אין לו כאן הדעה. אז השאלה איך היא יכולה לקבל שטר, אין לו כלום. אין לה יד לקדש. בקידוש השטר, אין לו כאן, והנה דווקא יד, אבל יד האב על חצרו, אבל כאן היא לא שלוחו שלה. אפילו אמר לעצמי, איך היא מקדשת משטר? אני אקרא רק לפחות את הסיכום לרגע, עוד הפעם. סיכום העניין, הצד השווה לפי הראשונים, שהמקדש נשאר האב, קידושים במחמתו ולא מחמת הבת, ולא מטעם שליחות, אלא מטעם הנאה שיש לאב, בגלל הנאה. היא לא מקדשת את עצמה, וגם לא צריכה לזכות בכסף קידושין, האב מקדש אותה מטעם הנאה שנשא רצונו. לפי הרמב"ן מועיל גם בשטר. לפי הריטבו, עושים רק בכסף, כי יש כאן הנאה. אפילו לא דיבר מקדש. מטעם השני של הר"ן, מעל יתם, על מנת שיקבלם לי. מטעם דעת אחרת מקנה, אם כן הכסף מי לעבר רשות האב, אז מכוח האב. יש עוד פירוש של הריטבו שהוא אמר למקדש, אז זה קצת בעיה. שאמר מה? הוא אמר למקדש, דיבר עם הבעל, זה חסר בגמרא. אני הייתי מציע שנלמד את הגמרא הזאת מחדש מחר בלי נדר, כי זו גמרא עמוקה מאוד.
על אף הפה שאין לי פה הרבה מה להוסיף, כל הקשיים כבר נגענו בהם, אבל צריך לעזור עליהם עוד הפעם, כי זה דברים עמוקים, כדאי שלא לעזור עוד הפעם, בלי נדר. צריך את השם.